רבותיי, אני שומע עכשיו רוחות נושבות ועננים וערפילים. מדינת ישראל, אשרינו, מה טוב חלקנו ומה נעים גועלנו. בושה וכלימה. מדינת ישראל משתתפת באירוויזיון, זה ביזיון. יהודי משתתף באירוויזיון, יהודי עושים תחרות עם גוי, מי שר יותר יפה שירים של מי? שירים של לא נורמליים, מה שירים שם? אתם זוכרים את ההוא? ההוא, ההיא? זה שזכה פעם באירוויזיון? ההוא, ההיא, ההיא, ההוא? לא יודע, איך? היא, הוא? בוא, בוי! בוי, בוא! כאילו, איך קוראים לו? זה קצת קשה. הוא זכה. איזה זכויות. הבעד שלו יהיה לו זכויות כאלה. אתם מבינים על מה אני מדבר? מטורף. אני זוכר שהייתי ילד, בעוונותינו הרבים, גם אנחנו היינו רצים לרוויזיון. אז אני זוכר. יזהר כהן עם הטלטלים זכה באבאלי ביה פאפר. הוא זכה. ושם הייתה גם עוד אחת שרה, הללויה, וואו. היא שרה שיר מהמקורות. זה מרגש. מה מרגש לשמוע שאישה שרה שיר כזה בין ליד גוי? ואז בזמנו רבותיי היה חוק, מי שזוכר, היה כלל, זה לא חוק, כאילו כלל. אם מדינת ישראל, המדינה זוכה, יש בזה הלכות, אירוויזיון, צריך להגיד את זה, אתה נושא את שם שמיים לבטלה, תגיד את זה לפי ההלכות. אירוויזיון, יש לזה הלכות, וההלכה אומרת שאותה מדינה שמנצחת, שנה הבאה היא זוכה שאצלה יהיה אירוויזיון. מדינת ישראל רבותיי, היה חוק בעולם שלא הסכימו אף פעם לעשות פה את האירוויזיון, וזה היה מתנה מהשמיים ששמרו עלינו. הם שנאו אותנו. ואני לא זוכר מי זה צרפת או מי אמרה, אם יהיה בישראל אנחנו לא באים, אז בשביל זה לא עשו פה. לא יודע היום איך זה נעלם, פתאום אומרים לי שזה הולך להיות פה בארץ האירוויזיון. אוי לנו מיום הדין, כי פעם שעברה זכינו, הזכויות גדלו, והולך להיות אירוויזיון במדינת ישראל. בושה וכלימה. אתם יודעים כמה כסף המדינה הולכת להוציא על זה? יש לכם מושג כמה עולה כזה דבר? למה? יש לנו כסף מיותר, יש אנשים שאין להם מה לאכול. יש אנשים שהיום סגרו להם את המים בגלל חוב של 300 שקל בעירייה. יש אנשים שהיום סגרו להם חשמל. אתם יודעים, יש אנשים היום, אין להם חשמל. יש להם חשמל עם טלקארט, הוא הולך קונה חשמל בדואר, אתם מכירים את זה? אין לו כסף. הוא קונה כרטיס והוא ממלא, מטעין. נגמר לו, פשוט אין לו אור. ולמדינה פה יש כסף לזרוק על זיקוקים ביום העצמאות. לזרוק כסף על איזה ערב ביזיון כזה של כמה שעות, משקיעים על זה לא יודע כמה, אני לא יודע כמה להגיד את המספר בכלל. מטורף, מטורף, מטורף. מה אנחנו צריכים את השטויות הללו? זה מקדם אותנו בעולם. לאן זה מקדם בדיוק? על כספו של, או שם מתקרבים בחירות, מה מראים לכולם? הדתיים, הפרזיטים, על חשבון משלם המשפו וילמדו. כמה משלמים? זה אפילו לא בדיחה מה שמקבלים הדתיים, לאברכים. אפילו לא בדיחה. מה שאברך מקבל לחודש מהמדינה זה 700 שקל. מלא כסף. אתם יודעים כמה כסף עולה למדינת ישראל להחזיק את הנבלות האלה שקוראים להם אסירים ביטחוניים? אני הייתי מחזיק אותם עמוק באדמה. מחזיק אותם. עם חבל, עד פה, אבל מחזיק אותם. הייתי טוחן אותם במטחנה של השפה, לתוך הזבל, שיהיה קצת זיבול, לפחות אולי יצא מזה נפט. אולי לפחות נפט, אולי יתרמו משהו לאבולוציה. מה? מדינת ישראל נבלה כזה שרוצח שבוע שעבר ילדה, עורף לה את הראש? מישהו סיפר לי, הרב, אתה צריך לראות אותו בטלוויזיה, הוא מחייך להם. הוא לא דופק חשבון לאף אחד, הוא מתגאה במעשה שלו. ומי משלם כסף, רבותיי, כדי לממן לו עורך דין מהמדינה? אתה, אני, אנחנו, מהמיסים שאנחנו משלמים.